אבל יש בעלים שלימדו את הכלבים שלהם אשכרה לדבר. ואתם בטח שואלים מה הוא עושה? איך הוא לא מפחד להתקרב לאש בטרקטור שלו? היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. עכשיו, אני הולכת להראות לכם דברים שבחיים לא ראיתם. דברים שיפתיעו אתכם ברמות. אז שימו לי כבר עכשיו ותכתיבו בתגובות מתי יש לכם יום הולדת. ואגב, אני מזכירה שבערוץ הראשי שלי יצא סרטון חדש. אז מי שפספס מי שעוד לא ראה אותו, לחצו כאן. פה יש לכם קישור לסרטון, כמובן אני משאירה אותו גם בסוף. ועכשיו מתחילים. מי שיש לו כלב או חתול בבית, 100% יסכים איתי שאם הוא רוצה להגיד לכם משהו, לבקש אוכל או לפתוח דלת, אתם תמיד מבינים את זה. אני תמיד קולטת מה רוצה ממני טאצ'ה, החתולה שלי. אבל יש בעלים שלימדו את הכלבים שלהם אשכרה לדבר. להגיד מה בדיוק הם רוצים, וככה שאף אחד לא יוכל להתבלבל. תכירו, לכלבה הזאת קוראים בני. ובני גרה בבית של אלקסיס בוושינגטון. והיא בקלות יכולה לדבר באנגלית. אוקיי, לא ממש לדבר, אבל עכשיו תראו. אלקסיס מספרת שפעם היא ראתה מחקר, ובמחקר הזה מדענים לימדו כלבים ללחוץ על כפתורים שונים, וכל לחצן כזה היה מקריא מילה באנגלית. כמו למשל וולק, לטייל, או אני אוהב אותך, או כואב לי. ובמחקר הזה הכלבים למדו אשכרה להגיד מה הם רוצים ומה הם מרגישים דרך הלחצנים האלו. ואלקסיס החליטה לנסות אותו דבר עם הכלב שלה, עם בני. והיא התחילה ממילה אחת, לטייל, כי זאת בטח אחת המילים האהובות לכל כלב. אז כל פעם כשהיא ובני היו יוצאות מהבית, היא הייתה לוחצת על הלחצן, ושתיהן היו שומעות מילה לטייל. אחרי זה היא הוסיפה עוד מילה, והיום לבני יש שלט ענק עם עשרות לחצנים, ואם היא רוצה להגיד משהו, היא פשוט לוחצת על אחד מהם. כמובן לא באופן רנדומלי. היא לוחצת על זה שהולך להקריא בדיוק את מה שהיא חושבת. כמו בסרטון הזה, היא קרתה לאימא שלה, ואחרי זה אמרה שהיא אוהבת אותה. ואגב, אם מישהו רוצה להגיד שזה סתם צירוף מקרים, זה לא נכון. אתם יכולים לראות המון סרטונים בעמוד שלה בטיקטוק, ואני מבטיחה, כשתראו אותם, לא יהיה לכם שום ספק שזה אמיתי. למשל, לא מזמן אחרי שבני חזרה מהטיול, היא לחצה על כפתור כואב לי. ולקראת הערב הסתבר שהיא נפצעה, שיש לה פצע על הרגל והיא ביקשה לטפל בו. ומעניין, אם לעשות ניסוי כזה לחתול? האמת ממש נדלקתי עליו, אבל לצערי אני לא אוכל לעשות אותו בעצמי. כי החתולה שלי חירשת, חירשת לגמרי. אבל אני גם ככה תמיד מבינה מה היא רוצה להגיד לי. אין כמו לשתות קפה על הבוקר, זה פשוט שיקוי אנרגיות. והכי כיף כשאתם יכולים לשתות את הקפה הראשון שלכם באווירה רגועה. ליהנות מכל שלוק, בלי להימהר, בלי לחץ. ולא סתם אומרים שאיך שהתחלתם את הבוקר, ככה תעבירו את כל היום. אבל הטייס הזה בשם טיבור פקולין, אוהב להתחיל את הבוקר שלו בצורה די לא סטנדרטית. הוא לא אוהב סתם לשתות קפה במטבח או בגינה שלו, זה משעמם מדי. הוא אוהב להתחיל את הבוקר מהרפאה. פתקה. למשל, כאן הוא שותה את קפה הבוקר שלו על כדור פורח. כן, זה פשוט מטורף. וואו. תקשיבו, הוא עשה לי חשק למלא גם את החיים שלי בהרפתקאות מעניינות. נכון, זה ממש כיף להתחיל בוקר בצורה כזאת. ואגב, מה אתם עושים מיד אחרי שאתם מתעוררים? ומה מצב הרוח שלכם בדרך כלל בבוקר? אני, כמו שסיפרתי לכם, קמה ממש בקושי, ובמשך שעתיים הראשונות אני מרגישה כאילו דרסה אותי רכבת. וזה באמת ממש מבאס. אחד החלומות שלי זה מתישהו לקנות חווה, להשקות אדמה, לשים בזרעים ולראות איך נבטים עולים, עולים מהאדמה לשמיים. כי מה יכול להיות יותר טוב מהחיים בטבע, מהחיים בחווה? איזה כיף יהיה לעזוב את כל הלחץ העירוני הזה. אבל אחרי שראיתי את הסרטון הזה, אני כבר לא כל כך בטוחה שבחווה אין לחץ. את הסרטון הזה צילמו בארצות הברית, במדינה קולורדו. יום אחד ביום לוהט התחילה שריפה. ולחקלאי הזה היו רק שתי דרכים, לראות איך האש שורפת את הקציר שלו, או לנסות להציל את זה. והוא בחר בדרך השנייה. ואתם בטח שואלים מה הוא עושה? איך הוא לא מפחד להתקרב לאש בטרקטור שלו? הוא כן מפחד. אבל זאת האפשרות היחידה איך אפשר לעצור את האש. בבית ספר הוא למד שאם לחוש אדמה, האש תעצור בגבול הזה. אז הוא קפץ לטרקטור שלו ונסע לכיוון של האש. וזה באמת עזר. האש לא המשיכה, היא עצרה ממש בגבול. והחלק הגדול של הקציר לא נשרף. אז כל הכבוד לחקלאי הזה. ובאמת, הוא אחד האנשים הכי אמיצים בעולם.
וואו, אין דבר יותר יפה מזה, מים זוהרים בחושך. ואם אתם חושבים שמישהו שפך לי שם צבע זוהר בחושך, זה לא נכון. אז איך זה? איך זה אפשרי בכלל? פשוט יש מקומות ממש נדירים בעולם, אחד מהם זה מלדיבים, איפה שבמים חיים יצורים שנקראים פלנקטון ביולומיניסצנסי. אני מאוד מקווה שלא טעיתי כשהקראתי את השם שלהם. אבל בכל זאת אני לא הולכת לעשות את זה שוב. כי כמון, יש להם שם די ארוך ודי מסובך. וזה הם שזוהרים בחושך. ויואו, איזה כיף ללכת לשחות באוקיינוס באמצע הלילה וליהנות מהיופי הזה. כן, אני יודעת שזה לא ממש בטיחותי וגם לא ממש חכם, כי לשחות בחושך זה יכול להיות די מסוכן. אבל מתי עוד אתם תוכלו לראות את התופעה הנהדרת הזאת? יואו, באמת, זה עכשיו אחד החלומות שלי לנסוע לאחד המקומות האלו, איפה שיש את הפלנקטון הזה, ולראות את הזוהר הזה במציאות. בחיים לא חשבתי שאני רוצה לנסוע למלדיבים, כי תכלס, מה יש לעשות שם? להשתזף ולשחות באוקיינוס? לא הייתי אומרת שזה הכי תענוג בעולם, אבל יו, עכשיו אני ממש רוצה לראות את הדבר הזה. באמת שווה לנסוע לשם כדי להסתכל על היופי הזה. ואגב, לא תמיד אפשר לראות אותם, זה ממש תלוי בעונה וגם במופע הירח. לא, זאת לא גבינה צהובה בצורת צב. זה צב צהוב, או יותר נכון צב אלבינה. צב לבקן. כן, ידעתם שלבקנות יש לא רק לבני אדם. יש גם לא מעט בעלי חיים שצבע העור וצבע של הפרווה שלהם הם בצבע לבן. ואגב, לרוב יש עיניים אדומות. זה קורה בגלל שהגוף שלהם לא מייצר מלנין, הפיגמנט שצובע את העור. ובגלל זה הם נראים כמו דף לבן. או במקרה של צבים כמו גבינה. יואו, זאת הפעם הראשונה שאני רואה צב לבקן. הוא כזה חמוד! ולא יודעת למה, אבל בא לי לקחת ולנשוך אותה. אולי כי באמת כשאני מסתכלת עליו יש לי תחושה שהוא עשוי מגבינה, אבל זה גם מוזר. כשאני רואה פשוט גבינה, אין לי חשק לקחת אותה ולעשות ביס. אז למה יש לי את זה כשאני מסתכלת על הצב? ויואו, שאר החיות אלבינו גם נראות ממש מגניב. תראו, ככה נראית זברה, היא לא לבנה כמו דף נייר, אבל היא נראית כאילו זאת תמונת שחור לבן בעיתון. כאילו בפוטושופ הורידו לה בהירות. מוזר. וזאת ג'ירפה בכבודה או בעצמה, ורק תסתכלו על הגור שלה, הוא גם לבקן. יואו, הם כל כך חמודים. זה כבר נראה פחות חמוד. אולי כי אני פשוט לא מעריצה שרופה של תנינים. כאילו, אין לי שום דבר נגדם. פשוט לדעתי יש חיות הרבה יותר חמודות מהם. אבל בכל זאת הוא נראה ממש לא סטנדרטי. וזה שוב פעם הצבון הצהובון. עכשיו אני חולמת שיהיה לי צב אלבינו, צב לבן, או יותר נכון צב צהוב. כי זה עוד יותר מגניב, זה עוד יותר חמוד. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. תכתבו לי מטה מה הפתיע אתכם יותר, וגם אני ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, גם בסרטון החדש שיצא בערוץ הראשי שלי, וגם בסרטון הזה. ותירשמו לערוצים שלי, מי שעוד לא נרשם, תפעילו את הפעמון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!